אומר רבנו הרי הקדוש, שבזמן שעם ישראל היה במצרים, פרו, המעצמה הכי גדולה בעולם, הייתה מצרים. פרו היה מלך העולם, שולט על כל העולם, משפיע על כל העולם. אומר רבנו הרי הקדוש, כל הכוח שפרו היה לו לשלוט ולהעביד את עם ישראל בגלות הקשה, לא קשורה בכלל לפרו. פרו בסך הכל היה פה כלי של הקדוש ברוך הוא. נשמות ישראל היו צריכים לעבור תיקון, אז הקדוש ברוך הוא אומר, לוקח את פרו, לב מלכים ורוזנים ביד השם, ועכשיו מפעיל את הבובה הזאת, את הבובה שנשמות ישראל יראו את התיקון, בכלל לא קשור לפרו. אז כל, לכן, מה שבאמת קורה בעולם, מה שפועל באמת על העולם, זה המלחמה שיש בתוך האדם היהודי. והמלחמה בין הנשמה האלוקית ובין הנפש הבהמית. אדם מתחזק, אדם צועק, לומד תורה, רוצה משתדל לעשות את מה שהוא יכול בהתחזקות, כל העולם כולו למעשה עכשיו מרגיש ונפעל על ידי ההתחזקות שלו. לעומת זה חלילה אדם יורד, אם זה באשמתו, לפעמים זה לא תמיד באשמת האדם, אבל אם האדם יורד באמת מתוך זה של מזלזל וכן הלאה, אז זה גם כן משפיע חלילה בדיוק הפוך על כל העולם. הכל בעצם תלוי בנו, ובמה, באיזה נקודה הוא תלויה בנו, כמה אנחנו מחזקים את הנשמה האלוקית שבתוכנו. אדם עושה מצוות חסד, עכשיו הוא משפיע חסד על כל העולם. אדם אנוכי חושב רק על עצמו, אותו דבר, זה משפיע על כל העולם.